שלום לכולם, כאן אבי מאפל טיפס, ואפל סוף סוף חשפה את iOS 16 ביחד עם עדכונים למק, לשעון ולאייפד. בווידאו הקצר הזה אני אראה לכם כיצד ניתן להתקין את הבטא של iOS 16 למי שמעוניין. חשוב לציין שזה על אחריותכם בלבד, אז בבקשה לא לבכות לי לעזור לכם. מלבד הבעיות הרגילות שזה באגים וחוסר תאימות באפליקציות שונות, חיי הסוללה ככל הנראה גם יושפעו, אז אני ממליץ לגבות את הטלפון שלכם במחשב. כך שאם תרצו לחזור ל-iOS 15, אתם צריכים לפרמט, וכמובן להשתמש בגיבוי שבוצע בגרסה 15. אז אני גיבתי את הטלפון שלי, ועשיתי שהגיבוי יהיה בארכיון. זאת אומרת שאם בטעות אני אגבה את הטלפון, כאשר הוא מריץ את 16, המחשב יעשה גיבוי בנפרד, ולא ישפיע על הגיבוי הקודם. אז אם אתם עדיין רוצים להתקין, כנסו לאתר betaprofiles.com, לא לדאוג, אני אצרף לינק בתיאור הוידאו, וכאשר אתם באתר, לחצו על iOS 16, זה ירד קצת למטה, ואז תלחצו על הכפתור הכחול, Install Profile. לאחר מכן, לחצו על Install Anyway, על אפשר וסגור. כעת ניכנס להגדרות, ומתחת לשם שלנו נלחץ על הפרופיל שהורד. נלחץ על התקן, כמובן נקיש קוד גישה, ונלחץ שוב על התקן. ואני מזכיר לכם שלא באמת צריך להפעיל את המכשיר מחדש, אז אני פשוט אלחץ על לא כעת. הקיש על סיום וזהו. בהגדרות, כללי, עדכוני תוכנה, תוכלו לראות ש-iOS 16 מופיע, והאייפון שלכם יתחיל להוריד אותו. זהו. בימים ובשבועות הקרובים, אני אשתמש בגרסה החדשה, ויעלה סרטון מסודר עם הפיצ'רים הבולטים. כמובן לא לשכוח לעקוב אחרי הערוץ, ולהפעיל התראות אם תרצו לקבל הודעה ישירות למכשיר שלכם, על כל וידאו חדש שאני מעלה. אז באמת זה שווה. ומה דעתכם על העדכון החדש? אני אשמח לקרוא בתגובות, באיזה פיצ'רים אתם אהבתם. אז עד הוידאו הבא.